אז תודה רבה אלון, וכמו שאמרת, אני פה לדבר על העבודה, מה זה אומר מניהול התודעה לשינוי המציאות. ורובנו כבר מכירים את האמירה שעולם פנימי מקרין עולם חיצוני, והשאלה האמיתית היא עד כמה אנחנו מבינים את זה, ועוד יותר מעניין זה מה אנחנו עושים עם זה. אז כששמעתי את זה מנקודת המבט של הפסיכולוגית, אמרתי לעצמי אוקיי, איך שאני מפרשת את העולם, מן הסתם משפיע עליי, ואז ההתנהגות שלי משפיעה על העולם, ודי הגיוני לי. היום אני רואה את זה בצורה הרבה יותר עמוקה, צורה שמחברת את התנועות האנרגטיות, התנועות הרוחניות בעולם, ואני אתחיל ואתן את זה בתחילת העבודה שלי כעצמאית. אני שנים רבות הייתי שכירה, הייתי בצבא, ואני זוכרת שכשהתחלתי לעבוד ועבדתי בדרגות ניהול בחירות גם כפרילנסרית, תמיד נתתי מעל ומעבר. ובאיזשהו שלב החלטתי שאם אני כבר משקיעה ככה, אז כבר עדיף להיות עצמאית, עדיף להיות בעלת עסק, וביחד עם השותף המקסים שלי, זאב גוטמן, פתחנו את תודעה אחת, שזה באמת בית למאמנים, מטפלים, מנטורים בארץ, ואחרי שעבדנו עם הרבה מהם, זה ככה היה עוד מהדרך קודם, ראינו כמה הם מרגישים לבד, כמה הם זקוקים בעצמם למעטפת, לאנרגיה של תמיכה ועבודה משותפת, ומפה הקמנו את החברה. ואני ממש זוכרת את האתגרים שלי כעצמאית בתחילת הדרך. זה היה מדהים, כי לא היה שום דבר שונה בהגדרת התפקיד מהעבר שלי. עשיתי דברים כאלה גם ברמת היזמות, הניהול, כל נושא, ובאותה נשימה היה לי ממש ממש קשה. ואני זוכרת את זה בתחילת הדרך, אומרת לזאב, או סתם מדמיינת לעצמי, בוא נסכם רגע אבל שאני שכירה שלך. בוא נגיד את זה רק, שאני שכירה שלך. וזה היה פותר את הבעיה, זה פתאום היה נותן לי אנרגיה קדימה, זה היה נותן דרייב, ולא הצלחתי לפצח לעצמי את הסיפור. איך יכול להיות שרק לומר לעצמי שאני שכירה בעסק, מביא אותי לאיזשהו שקט נפשי ולאיזושהי התנהלות אחרת. לפני שאני אמשיך, אני אגיד רק שתחילת דרכי האקדמית הייתה בכלל בעולם המתמטיקה ומדעי המחשב, ויש שם תחום מופלא שאני מאוד אוהבת שנקרא טופולוגיה, אחד המקצועות שהכי אהבתי, ובצורה הפשוטה זה אומר שכמו עם לגו, תלוי באיזה אבני בניין אתה משתמש, ואיזה צורה אתה מחבר אותם, זה העולם שיבנה לך. לצורך העניין, אם תעבוד בעולם, אם אני במתמטיקה עם ספרות 0 ו-1, יהיה עולם מסוים. אם אנחנו נדמיין שניכנס לעולם שיש בו רק תמיד 12 ספרות ולא 10 כמו שיש לנו, זה יהיה עולם אחר. בלי להיכנס לגמרי לעומק של ההשלכות של זה, אני רוצה שתבינו, אנחנו מחליטים מה הנחות העבודה שלנו, וזה משפיע. אם אני אקח את העולם הרוחני, ולמשל, אחיה בתודעה, שאני נשמה נצחית בתוך גוף, זה גוזר ובונה לי עולם עם כללים אחרים. זה לא סותר למשל לקחת את עולם המדע ולהבין שכל אחד מאיתנו הוא שדה של אנרגיה שמשפיעה על המערכת. אז בכל מקרה, מתוך המחקר שעשיתי ככה עם הכניסה שלי לעולם העצמאי ועוד עבודות שעשיתי עם זאב, נולדו שני מודלים שאנחנו עובדים איתם הרבה מאוד. וזה עבודות שממש בסיס אצלנו בתודעה אחת. מודל אחד זה מודל של הצלחה של עסקים משפיעים, והוא כולל 5 חלקים, ו4 מתוכם, לא מפתיע, הם פנימיים. שיח פנימי מעצים, ניהול רגשי מנצח, ארגז כלים ייחודי, הרגלים נכונים, ורק החמישי הוא בעצם הפרוטוקולים לביצוע בעולם החיצוני, נניח השיווק, בסדר? כללי השיווק. זאת אומרת, במילים אחרות, כשאנחנו עושים 80% עבודה פנימה, באופן הולם, זה מאפשר 20% עבודה בחוץ בצורה פשוטה, צורה זורמת, כלילה הכי חשוב, גם אפקטיבית. המודלים, אתם יודעים, אני אגיד רגע עוד מילה, המודל השני שלנו זה מודל שקראנו לו החלקים הפנימיים, והוא בעצם לוקח את חלקי העסק, או המחלקות השונות, תלוי מה הגודל, והוא עובד עליהם בראי החלקים הפנימיים, בטח אצל מאמנים ומטפלים שהם one man show. למשל, תחום המחירות הרבה פעמים יושב על נקודה פנימית של הגשמת הערך. כמה פעמים ראינו מטפלים ומאמנים, נתקלנו בהם המון, עובדים הרבה, זאת אומרת יש הרבה תנועה, יש סדנאות, יש טיפולים, אבל שורת רווח למשל אין. גם התחום הכלכלי יושב על תודעת שפע, יש כל מיני, אבל ממש גזרנו ובנינו את החלקים של העסק בראי העבודה הפנימית. ואז השאלה הגדולה כמובן זה מה עושים עם זה, וכמו שהבטחתי ככה בהודעות, זה יהיה כאילו מה קורה במיוחד כשהתוכניות שלנו משתבשות. ואני רוצה להגיד על זה כמה דברים חשובים ואני אתן ככה כמה עקרונות. דווקא כשהפוסט לא מקבל תגובות, כשהלקוחה מבטלת, כשאני עולה להדרכה וזה נראה שאף אחד לא הולך, כשאני מתחילה הדרכה והקול שלי לא נשמע, דווקא אז אנחנו מקבלים מתנה ענקית, כי יש לנו כלים מאוד חזקים לשנות האנרגיה ולנהל מזה את הדברים במינימום מאמץ.
אז אני מתחילה, אני אגיד ככה כמה עקרונות, אבל אני רואה לפי הזמן והשתיקה שלי בהתחלה שנצטרך להרחיב אחר כך. אבל העיקרון הראשון הוא שהכל משתבש לטובה. ויש אמירה נורא נחמדה ששמעתי מחבר טוב, שאומר, האדם עושה תוכניות ואלוהים צוחק, עד שאדם ואלוהים עושים תוכניות ביחד ואז שניהם צוחקים. ואנחנו מפה נלך ונמשיך כי הזמן נגמר, יש לנו עוד כמה עקרונות חשובים, נצטרך לפרט עליהם בהמשך. תודה רבה, תמר. אז באמת האדם עושה תוכניות וצוחק, והצלחת להצחיק אותנו, זה ברור. אז באמת תודה רבה. מעניין, אני מרגיש שממש קיבלנו פה רק על קצה המזלג, אז אני אשמח לחזור אלייך לשאלות. ואנחנו עוברים עכשיו להרצאה השלישית של פלג לוי, וזה